כנס, כנס. אחד איתי. עברית, עברית, שכם פה כולה. הנה, הנה, פה. חרץ. שם. שם. אלמוג, אנדרי, אנדרי. שלוש שונים בידי. שלוש שונים. אתה בסדר, אני מחלט אותך. אני מחלט אתכם. יש? יש, יש, אחי, יש. שלישי איתנו. ודא עולים רק שלושה. חיוב, יובי. תודה רבה, אני חיתובר, תן לי הספה. תראה, יחסית פשוט, כמו אוטו. בן גוריון, אתה יכול לראות את המסלולים שם הארוכים. המסלולים של נתב"ג. אתם הולכים לתל השומר, אני מניח ששם תהיה לכם קבלת פנים. שוף אחד שיחליט את אחד הלוחמים לפנינו, אז אנחנו נכנס בתל השומר. כל הכבוד לכם. כל הכבוד לך. הדבר הכי חשוב בעולם.